יש אצל בני אדם שלבים שונים בחיים. שלב שבו האדם הוא ילד, שלב שבו הוא נער, ושלב שבו הוא בוגר. בעולם הדעות, השלב הראשון, השני והשלישי הם עבודה זרה, פילוסופיה אפיקורסית, ואולי אמונה. כלומר, כשילד הוא קטן, הוא מאמין. כולם מתפעלים מזה שיש אמונה טבעית אצל הילדים. אין בעיה, אבל במה הילד מאמין באמונה טבעית? הוא מאמין בעבודה זרה. הציור שלו, של אלוהים, של התורה, הוא ציור פגני. ברור? לכן, אסור לענות לשאלות באמונה של ילדים. כי כשילד שואל אותך שאלה באמונה ואתה עונה לו, הוא קולט את זה דרך היכולות שיש לו. והיכולות שלו הן יכולות מטומטמות. זה מה שהוא מבין. הוא מבין הכל בציורים. אבל מה נעשה אם הילד שואל שאלה? צריך להגיד לו, מדוע לא סיימת שיעורי בית? האם אתה רוצה פופקורן? האם אתה רוצה לבקר אצל סבתא? מדוע? משום שכך הוא לא יקבל אישור למה שהוא מצייר בנפשו. מותר לו לצייר, הוא אנוס על ידי כפירתו. אבל אסור לתת אישור. ואז זה פותח אותו לאפשרות של עידון הציורים כשהוא יגדל. זאת אומרת שהילד הוא קודם כל עובד אלילים. אחר כך הוא נהיה נער. נער מלשון ער. הוא נהיה ער לעולם שלו. ואז ממילא הוא דורש דין וחשבון. האם כל מה שהאכלתם אותי זה נכון? אני רוצה לברר מי אני, מה אני. אחר כך, מתוך החיבור בין הכפירה של הנערים לבין העבודה זרה של הילדים, יש סיכוי אולי להגיע לאמונה. לאמונה אמיתית. כן, בדרך כלל זה לא מגיע. כן, מה אתה אומר? ואומרים לו להגיד שמה ישראל לא יודע מה לעשות, דברים הבסיסיים. נכון. אז אם הילד שואל למה לעשות את זה, אז אתה אומר לו, כי השם ציווה. אז תגיד לו, אבינו שבשמיים, האין סוף ברוך הוא. זה האיש שחותם. האיש שחותם? כן. ומה עשית? לא, ככה הוא יודע. הוא יודע, לא צריך להגיד כן או לא. אתה משאיר אותו עם השטויות שלו בראש, זה בסדר. אתה אל תתערב. ברגע שהתערבת, חתמת את זה. אתה נהיית האיש החותם. בסדר? לא. שמעתי פעם ילדים מדברים ביניהם, מי זה השם? אז אחד, אחרי שכל התווכחו, אז אחד אמר, השם זה האוויר. מה? זה מצחיק, אבל גם אנקסגורס אמר את זה. כן, כן. אבל אז איפה היינו? כן. הוא אמר הרוח. כן. מה? הגיל הראשון, עד מתי? אינני יודע. בר מצווה זה פחות או יותר העניין. אז מתחילה התהפכות. קצת לפני, קצת אחרי. כן. ואז הילדים, כשמגיעים כבר לגיל של בר מצווה, הם שואלים שאלות ולא מקשיבים לתשובה וכבר נמצאים בשאלה השלישית. שמת לב לזה? כן? הוא שואל שאלה, אתה מנסה לענות, הוא כבר בשאלה השלישית או הרביעית. כי בכלל לא אכפת לו מה אתה עונה. מצד האמת. כן? מאיפה באה הרוח? אתה יודע לענות לו? דו ויין לו ון. כן? שאלה אמיתית. עכשיו, אז איפה היינו? אז, אבל מה? יחד עם זאת, אומר הרב, יש משהו בילדות שהוא יפה. והוא הרעננות, התום, הישירות. ולכן אף על פי שזה חשוב להשתחרר מן הילדותיות, אבל חשוב לשמור על הילדות. ולכן כל ההישגים שאדם משיג במהלך החיים, מבחינת מחשבה, רגש, מעשה, צריך תמיד להשקות את ההישגים האלה עם הרעננות של הילדות. מובן?